למה זה כזה לבן אבל? למה זה כזה לבן? יש שם. בלי זה. אני גם רצתה לשמוע את עצמם. טוב. טוב, אני לא רואה כל כך טוב את מה שכתוב. אני רגילה לדבר בעל פה, אבל אני אקרא כי שלום מחכה כאן מאחורה. קוראים לי קרן לב גוטמן, אני בת 46, מלמדת, מטפלת, מאמנת ומלווה נשים בתהליכי התפתחות וריפוי, וגם מפיקה, במאית ומנהלת אומנותית, ואימא ל4 ילדים מקסימים ובריאים בנפשם. אוהבת את החיים ומרגישה חלק מרקמה אנושית מופלאה. זו ההגדרה העצמית שלי היום. אבל הגדרה עצמית היא דבר שבונים בשנים, וזוהי זהות חדשה ביחס למה שהייתי רוב חיי. אבל כבר מספיק יציבה כדי שאוכל להצהיר עליה קבל עם ועדה, בלי לפחד שמא השקר יתגלה והאמת תצא לאור. שיבוא מישהו מאחורי גבי ויאמר לכולכם שבעצם המילים שבאמת מגדירות אותי הן קורבן גילוי עריות, נאנסת, מסוממת, שיקורה, זונה, חולת נפש, מפוחדת, אחת שהיא כל כולה הרס עצמי ושנאה עצמית, ושהייאוש שלה כל כך גדול עד שזה כמעט ברור שתגמור במחלקה סגורה או בבית קברות. קצת יותר מ100 מילים על 2 כתבים כה רחוקים, אשר ההיגיון כמעט אינו יכול לתפוס. 2 סוגים של מידע שאין אפשרות לחבר ביניהם באופן לוגי. ובכל זאת, אני גם האישה הזו וגם האישה הזו. ולקח לי יותר מ4 עשורים כדי לעשות אינטגרציה בין זאת לזאת, ולהפוך אותן לאחת, פחות או יותר. כמעט לכל אחד כואב משהו, כמעט לכל אחד יש שלדים בארון, כמעט כולם מתביישים במשהו. אבל יש בושה ויש בושה. יש כאבים פוטוגנים, מוסכמים, נוחים לחמלה, ויש כאבים מוקצים, מזוהמים, כזאת שהשתיקה יפה להם. כאבים שכולם מעדיפים לחשוב שהם מתרחשים הרחק אי שם אצל אנשים שהם לא מכירים. כאלה שקצת קשה להאמין שלא עשו משהו שבגללו זה קרה להם. שדברים איומים לא קורים ככה סתם לכל אחד. והכאב העיקרי בקטגוריה הזאת הוא כאב הנאנסות, הנפגעות. אלה שלרוע מזלן היו במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון ועם האדם הלא נכון. ולצערי הן ממשיכות להיות במקום הלא נכון תחת המבטים היומיומיים של כל מי שממשיך לחשוב שיכול להיות שאם הן היו עושות כך או אחרת זה לא היה קורה להן. ולכן המשוואה של נאנסת זה שווה זונה או מסוממת או חולת נפש או מפוחדת, מנודה חברתית או ענייה כל כך נפוצה. הכאב הזה הוא לא חלק מהכאב שלנו. אכפת לנו ממנו בשיחות סלון, אכפת לנו ממנו פוליטית, אבל אנחנו לא רוצים להקשיב לו באמת, כי הוא מלכלך אותנו בבוץ. ולכן רוב האנשים שנושאים את סוג הכאב הזה לא מדברים. חיים עם סוד שהוא פצצת זמן מתקתקת בתוכם. כי מי רוצה... סליחה. כי מי רוצה לספר משהו שממילא אף אחד לא רוצה לשמוע, שממילא אף אחד לא מאמין, שהוא מניח שאם גם הוא עצמו לא יאמין לזה, אולי בדרך נס זה ייעלם. גם אני קיוויתי לנס הזה, ועל כן הרגתי מבפנים ילדה קטנה שמאוד כאב לה, ושכתבתי את ההיסטוריה שלי באכזריות לטובת אישה בתחפושת. אישה מצליחה ודעתנית, שהלב שלה כל כך כאב עד שלא עמד יותר בהשתקה הזאת.
עד שהיה חייב לעבור דרך מנהרה ארוכה של כאב וחושך כדי להתחיל לחיות באמת. זה הסיפור שלי ואני גאה לספר אותו, אבל לקח לי שנים ארוכות לחבר את שתי הנשים הכל כך רחוקות האלה לאישה אחת, ורק אחרי שזה קרה למדתי להקשיב לכאב של אחרים. מרכזי הסיוע הם הגופים המאורגנים היחידים הנלחמים לתת לנפגע או לנפגעת תחושה מחודשת שיש להם זכות לקיום, שגם הם חלק מהחברה האנושית הזאת, חברה שהם מהלכים בה ומרגישים בלתי נראים, אשמים, אפילו טמאים. עבור נפגעות ונפגעים רבים, מרכז הסיוע הוא המקום היחיד שבו הם יכולים להשמיע את קולם. התרומה של המרכז לנפגעות היא עצומה, אבל עיקר תרומתו היא בכך שהוא מעז ללמד אותנו שצריך להתלכלך קצת בבוץ כדי להיות בני אדם, להקשיב למי שכואב לו כי אין ברירה, להציל נפשות כי זו חובה ולא זכות. כי להילחם על החירות שלנו זה להילחם גם בשביל מי שלא יכול להילחם עבור עצמו. בשנה האחרונה אנו עדים לתהליך שבו יותר ויותר אנשים נחשפים לחולאים שלנו כחברה ולא יכולים יותר לעבור לסדר היום. ייתכן שיש לנו יותר נוחות, מעמד מקצועי, חברתי או כלכלי, אבל יש יותר ניכור, יותר אלימות, יותר סכנה ברחוב ויותר זוועות בבתים, וזה קרוב קרוב אלינו. צר לי לומר שלעיתים זה ממש בתוך הבתים שלנו. אני גדלתי בבית, והוא נראה כמו הבית שלכם, והייתי ילדה טובה ומתוקה מאוד, כמו הילדים שלי ושלכם, ואף אחד לא ראה ולא ידע שהילדה שהייתי חיה בגיהנום, וידרשו חצי חיים כדי להוציא אותי משם, כי אף אחד לא הביט ואף אחד לא הקשיב. כשהייתי בת 4, אמי הייתה אם חד-הורית בת 21, שעלתה עם ילדה קטנה ממרוקו, והיא התחתנה רק כדי שיהיה לי אבא. האבא שהקריבה הכל כדי שיהיה לי, היה צבר צעיר ומבטיח ממוצא אשכנזי, שהתגלה כאדם אומלל, שהידרדר ונהיה אלכוהוליסט אלים, והעמיד את חייה של אמא שלי בסכנה על בסיס יומיומי. חלפו רק כמה חודשי נישואים והחיים שלהם הפכו לגיהנום, וכדי להתנחם הוא מצא שם מוכנה כפרס ניחומים, ילדה מתוקה וטובה שתיתן לו חום ואישור ותחושת חוזק, והחל להתעלל בי מינית באיטיות ובנחישות, עד שכבש את כל נפשי והפך אותה לעיסה של עצבות וזעם. לכן אני מרגישה שאני יכולה לומר כאן היום מניסיון מאוד אישי, שכדי להבטיח שבית יהיה מקום בטוח בשביל ילד, ומשפחה תהיה מקור לאהבה והצמחה עבור נפשו, וגם שרחוב יהיה מקום שאפשר לטייל בו בביטחון, אנו צריכים ומחויבים לעשות משהו, או לפחות להתחיל לקחת בחשבון את זה שהמציאות הזאת קורית כל הזמן סביבנו, ולפקוח עיניים ואוזניים לקולות ולסימנים, שאני זוכרת שכילדה התפללתי שיראו, שיבינו, שיצילו, ואף אחד לא בא. בעיניי היסוד החשוב ביותר של הקיום שלנו כחברה הוא הערך של ואהבת לרעך כמוך. ואני מרגישה מחויבת לערך הזה כי אני יודעת שהנס האישי שלי, הזוהר בנדירותו, יכול להיות הרבה יותר שכיח. לכן אני פונה אליכם להיות מחויבים לזה גם. כשהתבקשתי לדבר כאן הערב, מעבר לסיפור אישי אופטימי,
ולהכרה בחשיבות פעילותו של מרכז הסיוע, שהוא בשבילי בית בהמון מובנים. אני מקווה להעביר מסר שעבורי הוא כמעט החשוב ביותר, שאין דבר כזה אנחנו והם. זו אשליה. אף אחד לא מוגן בפני אונס, גילוי עריות או תקיפה מינית. זה יכול לקרות לכל אחד, כמו שזה קרה לי, ואי אפשר באמת להסתיר את זה. זה כאב שתמיד יבוא לידי ביטוי באיזה אופן. אם לא בצורת המצוקה שתיארתי ועברתי בעצמי, אז בדרכים אחרות. זה לא חייב להיות סמים או זנות או אשפוז פסיכיאטרי. זה יכול להישמע הרבה פחות דרמטי, אבל זה כואב באותה מידה. פעם חשבתי שיש דבר כזה, אני ואתם, שאנו מונחים משני צידי מתרס, כמו שני קווים מקבילים שלעולם לא ייפגשו. אבל בואו נודה באמת. מכיוון שהסטטיסטיקה מראה שאחת מכל 3 נשים היא נפגעת תקיפה מינית, זה אומר שלמעשה בקהל הזה, שיושב כאן הערב, כמו בכל קהל, יש את שני החלקים שבי, האישה הזאת והאישה הזאת. ועל כן, אנו, הנשים והאנשים שצלחו את הכאב הזה, וכעת חזקים מספיק כדי להלך בעולם בתחושה שהם חלק ממנו, ולא מפגע מיותר שאיש לא רוצה בו, כעת זה הזמן שלנו לעזור לאחרות ולאחרים, להרגיש ראויים ושייכים קצת יותר, ולא מיותרים ונידחים. היום אתם ואני נמצאים באותו צד של המתרס, ואני מודה על כך מעומק ליבי. זה לא מובן לי מאליו, כי היו שנים שנראה היה שזה ייגמר אחרת לגמרי. תאמינו לי שהחיים המלאים סיפוק, אהבה ושייכות שאני חשה עכשיו לא היו אפילו באופק הכי רחוק של החלומות שלי בשנים עברו. ומה שאני חווה כמציאות היה עבורי למעלה מכל דמיון. ואני יודעת שעכשיו, ברגעים אלה ממש, יש שם בחוץ נשים מאוד דומות לי, שפוטנציאלית יוכלו לשאת כאן דברים בשנים הבאות, אם רק נסכים להתלכלך קצת בבוץ בשבילן. כי זה לא רק בשבילן, זה עבור התקווה שלנו להפוך לחברה מתוקנת, להשאיר לילדים שלנו עולם טוב יותר, ולהרגיש שיש לנו חלק בזה, כי עשינו משהו למען מישהו.